לנסות לגלות מה הסיבה הראשונה, מה הסיבה שבגללה כל הדברים קורים. אוקיי, אז אני חלק מהעולם ומשהו מניע אותי, ולמה זה עצמו? ומה הסיבה של העולם שמניע את עצמו? ואיך זה קרה? וללכת לנסות להגיע לנקודת התחלה. ברגע שבן אדם, ואחרי שבן אדם מגיע לנקודת התחלה, עכשיו הוא צריך לשאול את עצמו, ולמה בכלל הייתה נקודת התחלה הזאת? נניח שבן אדם מגיע למסקנה, הסיבה הראשונה היא שמשהו מסוים. עכשיו בן אדם צריך לשאול את עצמו, רגע, מה הסיבה שבכלל יש את הסיבה הזאת? מה הסיבה? עכשיו, יכול להיות שלבן אדם נשמע שזה מופרך לחלוטין למצוא תשובה לשאלה הזאת, אבל אף על פי כן, מי שרוצה להיות מאושר, חייב להבין את המציאות, ורצוי מאוד להבין את הנושא של הסיבות. מה הסיבה שאני רוצה את הרצונות שלי? מה הסיבה שרע לי? מה הסיבה שטוב לי? מתי אני מאושר? מתי אני לא מאושר? ומה הסיבה? בעיקר לסיבה, למה? בן אדם צריך לקחת מילה אחת, המילה קוראים לה למה, שלוש אותיות, למה, why באנגלית בדיוק, במקרה זאת אותו מספר אותיות, אדם צריך לחקור, למה? למה אני רוצה את מה שאני רוצה? למה אני עושה את מה שאני עושה? למה אני חושב את מה שאני חושב? ואדם שרוצה לשלוט במה שקורה, צריך לנסות להבין למה. מה הסיבה? ואז אם נבין למה זה ככה, עכשיו נוכל לנסות לראות מה לעשות עם זה. עד בן אדם בחיים רץ ומחפש דברים ועושה דברים וכו' וכו', אבל אין לו בכלל מושג למה. מה הסיבה? אולי בכלל אתה לא צריך לעשות את זה. בן אדם נולד לתוך העולם, נולד עם רצון, הוא מתחיל לעבוד, מתחיל לעבוד ולעבוד ולעבוד, וכל חייו האדם מתעסק עבד, בן אדם הוא עבד, עבד של מה? עבד של הרצון שלו, בן אדם קם, הבוקר יש לו רצון. לא משנה מה הרצון, יכול להיות רצון להמשיך לישון, ויכול להיות רצון לעשות משהו אחר, אבל בן אדם כל הזמן עובד את הרצון שלו, בן אדם 24 שעות ביום, גם כשבן אדם ישן, הוא עדיין עבד, כשבן אדם הולך לישון, הוא עבד. כי גם בחלום עצמו בן אדם עושה פעולות. פעולות שמי מחליט לבן אדם מה לעשות אותם, הרצון. בן אדם רץ וחץ ורץ, ובן אדם לא שואל את עצמו, אבל למה בכלל אני רוצה את זה? מה הסיבה? למה בכלל? מה הסיבה? אולי בכלל המרוץ הזה מיותר, זה כל בן אדם שנמצא בבית כלא, והוא התרגל להיות בבית כלא, הוא ממשיך להיות בבית כלא, אבל בן אדם אבל צריך לשאול את עצמו, מה הסיבה בכלל שאני נמצא בבית כלא הזה? מה הסיבה? אולי אני בכלל יכול לקום וללכת. עכשיו, איך הבן אדם יכול לגלות אם הוא יכול לצאת מהכלא או לא? פשוט לשאול את עצמו, מה הסיבה שאני פה? אם הסיבה שאני פה זה כי אני לא רואה את הדלת, אז הנה הדלת, בוא נחפש אותה, אולי יש דלת, אולי אין דלת, בוא נחפש אותה ונצא, אבל בן אדם חייב לנסות להבין מה הסיבה. ומי שיבין מה הסיבה, יחיה בשלום עם המציאות ויהיה לו טוב, בלי סיבה. כי אם תבין מה הסיבה, אז יהיה לך טוב בלי סיבה. ועכשיו בעצם בוא נחזור לנושא הקודם, האם יש במציאות דברים שאפשר או שאי אפשר להבין אותם בשלמות? ויש פה שתי תשובות. קודם כל התשובה היא שכן, כל דבר שקיים במציאות אפשר להבין אותו בשלמות, ונסביר גם למה. אבל לפני שנסביר למה, רק נסביר מה הדרך. לא צריך לקבל את מה שאני אומר, אפשר כמובן לנסות לחשוב גם ההפך, זה בסדר גמור, אבל כי המטרה כמובן זה רק לעורר את המחשבה של הבן אדם, אבל יש דרך מדויקת ומוכחת שבאמצעותה בן אדם יכול לבדוק או לפחות יכול להתקרב לאמת של האם אני יכול להבין הכל או לא. מה הדרך? מאוד פשוטה. פשוט לנסות להבין. פשוט לקחת דבר אחד ולנסות להבין אותו. בן אדם צריך לקחת לדוגמה את השאלה למה העולם קיים, או למה אני עושה פעולה מסוימת, או למה אני רוצה להרגיש טוב. בוא נגיד ניקח את הנושא של להרגיש טוב. בן אדם, כל אחד רוצה להרגיש טוב. אני עכשיו מתחייב לכולם. יש פתרון מאוד פשוט להרגיש טוב. ברגע שבן אדם יפסיק לרצות להרגיש טוב, באותו רגע הוא ירגיש טוב. כשבן אדם רוצה להרגיש טוב, מה שהוא בעצם רוצה זה למלא את הרצון שלו להרגיש טוב. זאת אומרת שאם לא היה הרצון להרגיש טוב, ממילא היית מרגיש טוב. הרי נניח שבן אדם רוצה להרגיש טוב, ואז הוא עושה איזה משהו כדי להרגיש טוב. אוקיי, ואם לא היה לך רצון להרגיש טוב, הרצון מתמלא. זאת אומרת שאם אין רצון והרצון מתמלא, זה שווה ערך. זה אותו דבר. והפתרון הכי פשוט, מי שסובל וממש קשה לו בחיים, יש פתרון ממש פשוט לא לסבול. פשוט תפסיק לרצות להרגיש טוב. אם תפסיק לרצות להרגיש טוב, לא יהיה לך יותר רע בחיים. כי אם אתה לא רוצה להרגיש טוב, איך יהיה לך רע? איך תפחד מרע? בן אדם שיש לו חרדה, הנה הפתרון במשפט אחד. תפסיק לרצות להרגיש טוב. תפסיק לרצות ליהנות. ברגע שתפסיק לרצות ליהנות, באותו רגע לא יהיה לך שום פחד ושום חרדה ושום דבר בעולם. אלא מה? שבן אדם אומר, מה זאת אומרת? אבל אני רוצה להרגיש טוב. עכשיו, זה בסדר גמור שאתה רוצה להרגיש טוב, וזה בסדר גמור שיש לך חרדה ואתה מנסה לפתור אותה. אבל האם שאלת את עצמך את השאלה הבסיסית, למה בכלל אני רוצה להרגיש טוב? אולי יש איזה כפתור סודי שאם אתה לוחץ עליו, אתה מנטרל את הרצון להרגיש טוב, ובזה נגמר כל הסיפור כולו. ובאמת יש באמת כפתור סודי כזה. אבל זה כבר עניין אחר. וזה לא כפתור, וזה לא רק שזה כפתור סודי, יש משהו מסוים שכשבן אדם מבין אותו,
אז הוא חווה את כל המציאות כטוב, ואז הרצון שלו להרגיש טוב נעלם. זאת אומרת, הוא עדיין מרגיש טוב ורע, אבל זה רק בפרספקטיבה של משחק, או לא יותר מזה. אבל בפרספקטיבה האמיתית, הרצון להרגיש טוב נעלם, כי כשהכל טוב, ממילא הרצון להרגיש טוב נעלם. ובן אדם פשוט צריך לחקור, בן אדם מנסה חי חיים שלמים, בן אדם צריך לשאול את עצמו, מה הסיבה בכלל שאני עושה את הפעולות שלי? למה בכלל אני רוצה להרגיש טוב? מה הסיבה? מה המטרה? ולכן בן אדם צריך לנסות לקחת איזה נושא, כל נושא, ולנסות להבין אותו עד הסוף. עכשיו, השאלה היא, בעצם, האם אפשר להבין את המציאות עד הסוף, כן או לא. אז קודם כל מה שאמרנו, הדרך של האדם לבדוק, זה פשוט על ידי זה שבן אדם, מי שבאמת רוצה, ויותר מזה, מי שבאמת לא רק רוצה לדעת אם אפשר להבין או אי אפשר להבין את המציאות, מי שבאמת רוצה להבין את המציאות בשלמות, מצד האמת צריך סוג של מסירות נפש. בן אדם צריך ממש ללכת עד הסוף, להבין שכל החיים שלו תלויים בלהבין את המציאות, ופשוט עד הסוף ללכת ולנסות לשאול למה אני חושב את מה שאני חושב, למה אני רוצה את מה שאני רוצה, מה הסיבה, מה קורה כאן. ובן אדם צריך לנסות עד הסוף להבין את המציאות, ומי שיעשה את זה באמת עד הסוף, אז הוא גם יגלה שהוא כן יכול להבין את המציאות גם בשכל המוגבל. ועכשיו נסביר איך יכול להיות שבשכל מוגבל, ועכשיו אני ניתן עוד איזה נקודה. קודם אמרנו שבן אדם לא יודע האם כדי להבין את המציאות, האם צריך שכל בלתי מוגבל או לא, כי אולי כדי להבין את המציאות מספיק שכל בלתי מוגבל. ועכשיו אנחנו נסביר למה כדי להבין את המציאות צריך שכל בלתי מוגבל. זאת אומרת, למה כדי להבין את המציאות צריך שכל בלתי מוגבל. ואיך אפשר בצורה מאוד פשוטה להבין שכדי להבין את המציאות צריך שכל בלתי מוגבל? מאוד פשוט. בוא ניקח לדוגמה את השאלה, למה העולם קיים, או למה המציאות קיימת, או למה אני רוצה את מה שאני רוצה. מה בעצם אנחנו נעשה? אנחנו בעצם לוקחים שאלה, למה יש איזה מה מצב, למה הדבר הזה קיים, מה הסיבה שלו, מה הסיבה שלו. עכשיו, כל שאלה, כדי להגיע לאמת, אנחנו כל תשובה שניתן, למה העולם קיים, ניתן איזה תשובה. מה נשאל, ולמה זה עצמו קיים? ומה הסיבה עצמה שזה קיים? ומה הסיבה שזה עצמה קיים? נניח, לדוגמה, אחד ההסברים, יש כוח טוב שרוצה לעשות טוב. עכשיו השאלה היא טוב, ולמה הכוח הטוב הזה רוצה לעשות טוב? ולמה הוא טוב? ולמה כוח טוב רוצה לעשות טוב? אולי כוח טוב ירצה לעשות רע? ולמה? מי אמר? מי החליט? ולמה בכלל יש כוח טוב? למה בכלל הכוח הראשון הוא טוב? אולי הכוח הראשון יהיה רע? וכולי וכולי וכולי. כל הסבר שלא ניתן, תמיד נוכל לשאול למה. ולמה ככה? ולמה ככה? ומי החליט שככה? ולמה ככה? כל דבר נוכל לשאול למה. עכשיו, מה זה בעצם אומר? זה אומר בעצם שכל תשובה שלא ניתן, תמיד נוכל לשאול עוד שאלה. מה היה לפני? מה הסיבה? כדי למצוא את האמת ואת התשובה האמיתית לשאלה למה העולם קיים, בעצם בשביל זה עולם המציאות קיימת, עולם אני רוצה את הרצון שלי או כל דבר אחר, עולם אני חושב את המחשבות שלי. לשם כך בעצם צריך לחזור לנקודת ההתחלה הראשונה של הזמן שבה הכל התחיל. מה זאת אומרת? הרי שבן אדם חושב איזה מחשבה, זאת בעצם תוצאה. זאת תוצאה של משהו אחר. וכל דבר הוא תוצאה של משהו אחר, וכל דבר הוא תוצאה של משהו אחר. וכדי להבין למה באמת עכשיו אני חושב את המחשבה שלי, ואני צריך ללכת לסיבה הראשונה, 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 הראשונה. אבל איפה פה הבעיה? שכל סיבה שלא ניתן, תמיד נוכל לשאול, רגע, אבל מה היה לפני? ואיך הסיבה הזאת עצמה נוצרה? ומה היה לפניה? זאת אומרת, שכמו שבן אדם לא יכול לדמיין את הזמן הרחוק ביותר קדימה, וכמו שבן אדם לא יכול לדמיין את הזמן הרחוק ביותר אחורה, ככה בן אדם גם לא יכול להבין מה הסיבה הראשונה, כי הסיבה הראשונה נמצאת במרחק אינסופי מהאדם. כי כל תוצאה יש סיבה, וזה עצמו תוצאה של סיבה, וזה עצמו תוצאה של סיבה, וכן הלאה וכן הלאה, עד אינסוף. וכל נקודה שנגיד, אוקיי, נגיד שיש לנו סיבה ותוצאה, ונגיד, אוקיי, זאת נקודת העצירה, תמיד נוכל לשאול, רגע, ומה הסיבה של זה? ומה הסיבה שזה הראשון? ומה הסיבה שאין לפניו עוד דבר? ומה הסיבה שזה לא ההפך? כל הסיבה שלא ניתן, תמיד נוכל לשאול אגב, ומה הסיבה שלא ההפך? זאת אומרת שבעצם הסיבה הראשונה נמצאת במרחק אינסופי מהאדם, ולכן מבחינה לוגית, בן אדם לא יכול להבין מה יש בנקודה הראשונה של ציר הזמן, או מהי הסיבה הראשונה. למה? כי זה כמו שבן אדם לא יכול במחשבה שלו לתפוס את המרחק הגדול ביותר, או הזמן הרחוק ביותר, או הזמן הרחוק ביותר אחורה, דנו לנקודת ההתחלה, ככה גם בן אדם לא יכול לתפוס מה הסיבה הראשונה בעצם. זה אותו רמת קושי.
ואף על פי כן אני אומר שמי שינסה בכל כוחו לנסות להבין למה ולמה ולמה ומה הסיבה הראשונה, הוא כן יוכל להבין מה הסיבה הראשונה, למרות שבן אדם נראה